נסכם בקצרה את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז בו א'. השיחה מדברת בנוגע לשילוב בין החשבון של תקופת שמואל לתקופת רבי עדה. כידוע שישנם שני חשבונות לשנת החמה. האם שנת החמה היא 365 ורביע יום, שזו דעתו של שמואל, או דעת רבי עדה ששנת החמה היא 365 וקצת פחות מרביע יום. ההבדל הוא הבדל קטן מאוד של עניין של דקות. הרמב״ם כותב שדעת רב עדה היא יותר מדויקת ויותר אמיתית, מה שאין כן דעתו של שמואל זה חשבון אמיתי, אבל לא אמיתי כל כך. לאידך, אנחנו בהלכה ישנם דברים שאנחנו נזקקים דווקא לדעתו של שמואל. לדוגמה, בנוגע לעניין של ברכת החמה, רואה חמה בתקופתה, לברך ברוך אתה השם עושה מעשה בראשית, שזה אירוע שקורה אחת ל-28 שנה, שהחמה מגיעה למזל תלה בתחילת הלילה ביום רביעי, באותו יום ובאותו שעה, זה יכול לחול רק לפי דעתו של שמואל, למרות שדעתו של שמואל אינה מדויקת. לפי דעת רבי עדה, שהוא חשבון יותר אמיתי, לעולם השמש לא תגיע לאותו מקום. יוצא דבר מאוד מעניין, שאנחנו צריכים לסמוך על דעת שמואל, שהיא דעה שהיא לא אמיתית בשלימות, כלומר היא אמת, אבל לא כל כך מדויקת כדעתו של רבי עדה, כדי לברך את ברכת החמה. דבר נוסף, אנחנו בחודש האביב נצטווינו שמור את חודש האביב, ולכן כדי שהפסח ייצא באביב, אנחנו משלבים בין שנת החמה לשנת הלבנה על די הוספה של חודש מעובר במחזור של יוטט שנים, יהיה 7 שנים מעוברות ו-12 שנים פשוטות, כדי שהחמה והלבנה יגיעו לסיכרון ביניהם, ועל ידי זה נוכל לקיים את מה שהתורה אומרת, שמור את חודש האביב, שהפסח יחול באביב. אבל הדיוק הוא שהחודש יחול באביב. כלומר, מספיק שחודש ניסן יכלול בתוכו את זמן האביב. גם אם זה יהיה בסוף חודש ניסן, עדיין קיימנו את ציווי התורה ששמרנו על חודש האביב וניסן יכול לחול באביב. ומכיוון שאנחנו רוצים גם לקיים את ברכת החמה, אנחנו נזקקים על פי תורה בהלכה לדעת שמואל, שרק אז נוכל לברך את ברכת החמה. למרות שלעיתים ברכת החמה, כמו בתשי"ג שנת אמירת השיחה, וכן פעם הבאה שנברך ברכת החמה, זה יחול לאחר חג הפסח, כלומר ביום רביעי כ"ג ניסן, וזה לא יהיה מתואם לכאורה עם התקופה האמיתית לפי החשבון של רבי עדה. כי לפי החשבון של רבי עדה התקופה תהיה אז כמה ימים לפני זה. אם כן, אנחנו מברכים על חמה בתקופתה, ובעצם לכאורה לפי המידע המדויק והעדכני, החמה בעצם הגיעה לתקופתה כמה ימים לפני זה. ואנחנו צריכים לברך על ברכה גשמית של הרואה חמה בתקופתה לאחר פסח, בזמן שהתקופה באמת הייתה בזמן אחר. הדברים יובנו בהקדים יסוד, שחמה ולבנה בעולם שלנו משתלשלים מחמה ולבנה בעולם העליון. וזה שאנחנו מברכים כאן למטה, זה מכיוון שהתורה אמרה לנו שאנחנו נראה את מולד הלבנה, נבוא לבית דין ונברך את הלבנה, בית דין יחליטו על ראש חודש. או כמו הלל שעשה חשבון על פי הלוח, מתי יחול ראש חודש. אבל יש לנו דין מחודש. בית דין שקידשו את החודש וטעו, היו מוטים אנוסים, או לפי גרסה אחת אפילו מזידים, החודש מקודש, וחייבים הכל לתקן את המועדות על היום שקידשו. זה גזירת הכתוב לכאורה, וכפי שהרמב״ם מנמק, שמי שציווה לשמור על המועדות, הוא ציווה לסמוך עליהם. אבל השאלה נשאלת, איך זה יכול להיות? אנחנו סומכים על בית דין בזמן שהם טעו עובדתית, או החודש נהפך להיות ראש חודש ביום אחר, בזמן שהמולד היה מוכח בעובדה ביום אחר. איך אפשר לסמוך על בית דין? אלא כאן אנחנו מגיעים ליסוד הדברים.
שבית דין מותאים, בית דין כשר שהותה בדיני קידוש החודש, זה אומר לנו שבעצם בית דין היו מתואמים למולד הלבנה למעלה. ומכיוון שחמה ולבנה שלמטה משתלשלים מחמה ולבנה שלמעלה, שבית דין קבעו ביום אחר, והתורה מצווה לנו במקרה כזה לסמוך על בית דין, זה הוכחה שבעצם המולד הלבנה היה ביום אחר. ועל דרך זה בנוגע לברכת החמה, זה שלפי דעת שמואל צריכים לברך באותו יום רביעי שחל אחר פסח, למרות שהמולד, למרות שהתקופה המדויקת הייתה כמה ימים לפני זה, מכיוון ששמואל דן בדברים איך שהם לפי המולד, לפי ברכת החמה, לפי החמה, איך שנמצאת בעולם האמת. ומכיוון, בעולם הרוחני, ומכיוון שתורת אמת אומרת שכל 28 שנה החמה מגיעה לאותו מקום ולאותו זמן באותו יום, זה מוכח שבאותו זמן זה כך. איי, למה זה לא מתואם בעולם הזה? כי העולם שלנו לא מספיק מזוכח, ומפני סיבות שונות אין תיאום בין החמה והלבנה שלמעלה עם החמה והלבנה איך שנמצאים כאן למטה באותו זמן. ומצינו כאין זה בכמה דינים שישנם דברים שעולם הזה הגשמי לא מתואם. בדין של עדים זוממים שהרגו, לא הורגים אותם אם הם הביאו עדות מוטט ומוזמת. לכאורה איך זה יכול להיות? כי אם בית דין הרגו את אותו בן אדם, ודאי זה היה מתואם לפי חשבון אחר. יש לנו עוד מקרה שאנשים שחייבים בדיני שמיים ופטורים מדיני אדם. כלומר, יש חשבון איכשהו בעולם הרוחני שלאו דווקא שהוא מתואם תמיד לפי איך שזה נראה כאן למטה בעולם שלנו. עדיין הדברים דורשים ביור. הרי העניין של הרואה חמה בתקופתה, מבקשים איתנו לראות את החמה בגשמיות. אנחנו לא עושים איזה בלילה, למרות שהמולד, החמה פעם ראשונה נתלתה בלילה. אנחנו עושים איזה בזמן שאנחנו רואים את החמה ביום רביעי בבוקר. לאידך אתה אומר שלא מדובר כאן על חמה כאן, מדובר על החמה איך שהיא למעלה, ודעת שמואל, החשבון של שמואל, מתואם לחמה האמיתית. ממה נפשך? מתי אנחנו תולים בחמה רוחנית? מתי אנחנו תולים במציאות גשמית בעולם הזה? הרי שיהודי מניח תפילין, הוא צריך להניח תפילין כפשוטם. הוא לא יכול להניח תפילין ברוחניים, דלת, מוחין שלמעלה. מצוות התורה ניתנו בגשמיות. ניחא בעניין של קידוש החודש, שכל המהות של ראש חודש זה מציאות של תורה. מכיוון שראש חודש הוא יום תורני, כל המושג שצריך להביא קורבנות בראש חודש, והוא יום קדוש, יכול להיות באמת שהוא מתואם ללבנה הרוחנית, ולא מתואם ללבנה הגשמית. אבל לכאורה רואה חמה בתקופתה, זה קשור עם אותו זמן שהיא נמצאת כאן בעולם הזה, שלכן צריכים לברך על מי שרואה חמה בתקופתה. איך זה יכול להיות שהברכה שקשורה עם ראיית החמה הגשמית, היא בעצם מדברים על החמה הרוחנית בתקופתה שלמעלה? ביור הדברים. ידוע המחלוקת בין רבי יהושע לרבי אליעזר, מתי נברא העולם. לפי דעת רבי יהושע, העולם נברא בתשרי. בניסן, ולפי דעת רבי אליעזר העולם נברא בתשרי. ההלכה היא שבניסן העולם נברא במחשבה, המחשבה לברוא את העולם הייתה בניסן, והבריאה בפועל הייתה בתשרי. לעניין התקופות, אנחנו סוברים כדעת רבי ישוע שהעולם נברא בניסן. זאת אומרת, היה לפני העולם שלנו מולד תוהו, מולד תיאורטי רוחני, מולד שהיה במחשבה של למעלה בעולם הרוחני, ובאותו מולד היה תקופה של החמה בזמן מסוים. לכן, בברכת החמה, שזה עניין של תקופה, ובתקופה אנחנו הולכים לדעתו של רבי יהושע, שבניסן נברא העולם, אפשר לסמוך גם על מולד רוחני שנמצא בעולם הרוחני. כי כל העניין של תקופות נפסק ההלכה כמו רבי יהושע שהעולם נברא במחשבה. מה שאין כן לעניינים אחרים שבפועל העולם נברא בתשרי, כאן אנחנו הולכים לפי הדעה של רבי עדה. כי מנוגע לעניינים שקשורים עם חשבון שכאן שנמצא בעולם הזה, כאן אנחנו פועלים לפי הדעה שבתשרי נברא העולם. אבל בנוגע לענייני התקופות, המצוות והמנהגים הקשורים עם התקופות, שאילת גשמים בחוץ לארץ, שתיית מים בזמן התקופה, כאן אנחנו הולכים לפי דעתו של שמואל, כי הוא מכוון לדעת רבי יהושע, שזה מולד תוהו, שכך נפסק ההלכה, שבמחשבה נברא העולם.
ולכן בדברים שקשורים עם עניין תורני, כמו העניין של פסח, שפסח, שהפסח יהיה בזמן האביב, זה מציאות של תורה. מציאות של תורה תמיד תהיה מותמת לעולם של למעלה. לכן פסח תמיד יהיה חל בחודש האביב, מכיוון שזה עניין של מציאות של תורה. אם זה מציאות של תורה שנמשך כאן בעולם הזה, התורה היא תמיד מתואמת לעולם הרוחני, ואז התקופה של למעלה והתקופה של למטה יהיו תואמים. מה שאין כן בנוגע לענייני העולם, יכול להיות שלא יהיה מתואם, שיהיה חמה בזמן אחר והחמה של למטה תראה בזמן אחר. ולכן בנוגע לענייני העולם אנחנו מברכים על התקופה לפי הדעה של שמואל. בנוגע לחשבון השנה שמור את חודש האביב, כאן היות וזה עניין תורני, זה מתואם גם לפי דעתו של שמואל וגם לפי דעתו של רבדה, מכיוון שפסח בעיקרו זה מציאות של תורה, ולכן מציאות תורנית מותאמת גם לעולם הזה וגם לעולם הרוחני.